השורש של האדם היהודי זה דבקות בקדוש ברוך הוא. כל המהות של מה שהאדם היהודי באמת רוצה בפנימיות, הלב והנשמה, זה אך ורק להרגיש את קרבת השם. קרבת השם זה השמחה האמיתית שיש לאדם היהודי בעולם הזה. בחודש אלול ובעשרת ימי תשובה, ולאחר מכן בסוכות, הקדוש ברוך הוא פותח שערים מיוחדים לקרב אותנו. מה אנחנו יכולים לעשות? איך אנחנו זוכים להתקרב למלך מלכי המלכים? הוא אור אין סוף, נמצא בשמי מרומים. איך מתקרבים אליו? אומר רבי נחמן מברסלב שהקשר והדבקות שלנו עם הקדוש ברוך הוא זה על ידי הדיבור. כאשר אנחנו מדברים את הדיבור הנכון, אנחנו נדבקים בקדוש ברוך הוא. והדיבור הנכון זה לדבר איתו, לדבר איתו. זה הדיבור הנכון, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. כל אדם, לפי טבעו, שורשו, נשמתו, מה שהוא מרגיש טוב, שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, צריך ללכת בדרך הזאת. יש כאלה שמתעוררים באמירת התהילים, יש כאלה באמירת התיקון הכללי, יש בהתבודדות, יש בשחרית, יש בקברות צדיקים, יש בכותל המערבי. כל אחד לפי טבעו, הדבקות, ולמצוא את עצמנו, למצוא את השמחה, את העושר הפנימי שלנו, זה על ידי דבקות, ודבקות משיגים על ידי דיבור עם הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.